We can grab him afterwards for more questions. Our next talk is Vova or Vladimir. Actually, I also had the pleasure to work with him. So give him a big applause. He's also very smart. He's the CTO and co-founder of Lulav Space, and are doing some crazy work for a visual SLAM for landing spaceships on Moon. I guess you're going to talk about it a bit, so you're going to, you're going to talk about something totally different than I'm doing. So they're going to talk about the Lulav Robotics Suite, something they are working for other companies. I'll let Vova explain all about it. So go ahead. I'll sit over here. If I'm doing like that, you know, we have a little bit of pressure. טוב, אז קודם כל, תודה רבה לעמית ולמארגנים. סורי שאני אדבר בעברית, אני קשה לי עם האנגלית, אני כל כך מתרגש, אז סליחה, בכל מקרה. טוב, אז באתי לדבר איתכם על DevOps ורובוטיקה, משהו שהוא לא קיים יותר מדי היום בעולם הזה. אז קודם כל אני ולדימיר קופרמן, מהנדס תוכנה מהטכניון, התחלתי פחות או יותר בקריירה שלי לפני עשור באינטל, עם עמית פה, ואחרי זה פתחתי מיזם ראשון שלי, וכרגע אני ב-Love Space. אז החברה הוקמה ב-2021 עם מטרה מאוד ברורה, לייצר סנסור נביגציה לחלל שהוא off the shelf, ככה שבעצם אפשר יהיה לבוא ולקנות אותו, לא יצטרכו לעשות הרבה שינויים. באנו להתחלות במערכות כמו רדארים ולידרים שהן מערכות נהדרות, אבל יש איתן בעיה מאוד מאוד גדולה של מערכות חומרה, הן מערכות שקשה מאוד לעשות בהן שינויים, נורא יקרים, הן נורא גדולים ומסיביים, והיום לעולם החלל המודרני זה פחות מתאים, כי העולם באמת מחפש פתרונות יותר מודולריים, יותר תוכנתיים, משהו שאפשר מהר מאוד לעשות את השינויים ולעשות דיפלוי ולנסות שוב אם צריך. משהו שיותר דומה לעולם התוכנה ופחות לעולם החומרה. אז בעצם החברה שלנו הוקמה על ידי שתי אנשים שיוצאי SpaceAI, כך שהיה לנו מאוד מאוד ברור שאנחנו הולכים לנסות לפחות למכור את המוצר שלנו ל-SpaceAI ולפרויקט דרשי שי, ברגע שגילינו שהוא יהיה. ובאמת לפני חודשיים המוצר שלנו באמת נבחר על ידי SpaceAI, את פרויקט דרשי 2 ובעצם שתי הנחתות שלהם על הירח בשנת 2025, שזה גאווה גדולה לעצמי וכמובן גם לחברה שלנו. אבל לא על זה באתי לדבר. כן, סך הכל זה תחום מדהים והכל, אבל באתי לדבר על מוצר שבהתחלה פיתחנו לעצמנו בעצם, כי גילינו שיש בעיה ויש מחסור מאוד מאוד גדול בפתרונות של, בכלים של DevOps ורובוטיקה. ואמרנו, ופתחנו את זה בעצם לעצמנו, וכיום אנחנו מבינים שהכלי הזה לא רק שהוא שימושי לנו, הוא יכול להיות שימושי בעצם בכל עולם הרובוטיקה, עולם החלל, ולא רק בעולם החלל. אז לפני שנצלול קדימה, אני באמת הייתי רוצה לדעת ככה מי בקהל יודע בכלל, שמע את המילה DevOps ו-CICD, ככה בעולם המהירה, אז טוב, אז טוב שבאתי, כי לא כולם שמעו. שמענו שזה קיים, לא רואים אחד פדוי. אז בדיוק השאלה הבאה שלי זה מתוך האנשים שבאמת הצביעו כמה בפועל השתמשו ב-CICD והשתמשו ב-DevOps לאיזשהן מטרות. אז ככה, טוב, אז ממש טוב שבאתי. כן, והשאלה השלישית היא פחות רלוונטית, כי עמית כבר עונה עליה, הוא אמר שכבר יש פה 30% מנסי תוכנה, כך שזה די עונה על השאלה שלי. שוב, מאוד היה חשוב לי להבין פשוט מול מי אני עומד, וגם מי קהל היעד בסופו של דבר, כאילו החדר הזה די ממלא את רוב קהל היעד שלנו. אז בעצם מה זה DevOps? ככה בכמה במילים, אין לי הרבה ספקים לדבר על זה, אפשר לדבר על זה אולי, יכתבו הרבה ספרים על זה, אבל באמת במשפט אחד, DevOps היא מתודולוגיית עבודה ששמה בקור שלה את השיתוף בין מחלקות. והמטרה אולי הכי חזקה, אבל הכי גדולה של DevOps היא להאיץ את פיתוח התוכנה, את הבילדינג, את הדיפלוינג, את הטסטינג, ככה שכל התהליך הזה יצא הרבה יותר מהיר, ועם זאת שהוא יצא הרבה יותר מהיר, לא רק שהוא לא אמין יותר, אלא גם האמינות שלו עולה.
שזה בעצם משהו שהוא נורא חשוב בעולם שלנו, במיוחד במוצר שלנו. אז אוטומציה, אוטומציה זה הקור בעצם, זה הקור של DevOps, הכל אוטומטי והכל עובד בצורה יפה, אז זה בעצם המטרה שלנו. והדבר הזה מיושם על ידי CI/CD, שזה Continuous Integration ו-Continuous Deployment, שבעצם, טוב, זה לא אומר לכם הרבה כנראה ככה במילה אחת, אבל אני אתן לכם דוגמה עכשיו וזה יהיה די ברור לכולם. אני דווקא אתן את הדוגמה לא מעולם רובוטיקה, אלא מעולם האפליקציות, שהוא בטח לכולם יש טלפונים היום, כולם מכירים אותו. אז אנחנו מתחילים איזשהו רעיון, הרעיון הזה בסופו של דבר נאמר בקוד, ואנחנו דוחפים את הקוד הזה לאיזשהו ריפוזיטורי כזה או אחר, ולאחר הדחיפה של הקוד, בעצם מפה מתחילה האוטומציה, ובצורה אוטומטית הקוד הזה מועבר למערכת של בניית הקוד שלנו, ולאחר הבנייה של הקוד, שוב, בצורה, הכל בצורה אוטומטית, מועבר לאיזושהי מערכת שיכולה להיות תחת אותה קורת גג או במקום אחר, עוברת למערכת הטסטים. מערכת הטסטים עושה את כל הבדיקות שהיא עושה, אם זה יוניט טסטים, אם זה בדיקות יותר מסובכות, ועוברים כמובן לרליס, לדיפלוי. בסופו של דבר אנחנו מקבלים את האפליקציה לטלפונים שלנו, בכך שבעל האפליקציה יכול לעשות מוניטור ובעצם לאסוף את כל הנתונים שהוא רוצה על האפליקציה, לקבל איזשהם תובנות ולהמשיך הלאה לבנייה של הגרסה הבאה. זה עולם מדהים, עד היום הוא עובד, אנחנו לא המצאנו את זה מסתם, הלוואי. אבל באנו לדבר על רובוטיקה, וברובוטיקה המעגל הזה לא נסגר. אין אוטומציה מלאה היום שבאמת אנחנו יכולים לדחוף קוד ולקבל את הקוד הזה ברובוט בצורה מהירה ויעילה כמו בעולם הווב, בעולם האפליקציות. אז ככה אני רוצה לתרגש מה בעצם ההבדל הגדול בין עולם התוכנה הסטנדרטי הקלאסי לבין עולם התוכנה יותר היום, כמו שעמית אמר גם, היום יותר ויותר מהנדסי תוכנה באים לעולם הרובוטיקה. ואני רוצה לציין שההבדל הכי גדול בעצם בין עולם התוכנה הקלאסי ועולם הרובוטיקה נמצא במהות, זה שברובוטיקה אנחנו תמיד מקשרים לעולם האמיתי. לעומת אפליקציה שהיא תמיד איזשהו סגורה באיזשהו עולם וירטואלי שלה, וקל לנו באמת לעשות את הטסטים ואת הכל במקום אחד, ובמערכת הטסטים היא באמת הרבה יותר פשוטה. לעומת מערכת רובוטית שהיא לרוב מצליחה סימולציות של סנסורים מאוד קשים, אם זה סימולציות של מנועים וכל דברים שאנחנו חייבים לסנס בצורה כזאת שהיא תהיה תואמת למציאות בעצם, והמערכות האלה נורא קשות ומסובכות, שגם אני אותו אמר. אז אנחנו נכנסים בדיוק פה, אנחנו פיתחנו את מערכת ה-LRS, שזה בעצם אולי רובוטיק סוויט. זה בעצם סט של כלים לדאב-אופס ורובוטיקה, שנותנים בצורה יחסית פשוטה לעשות סימולציה, להריץ המון סימולציות, אם זה לוקלית, אם זה בענן, לאסוף את הנתונים האלה במקום אחד, ובעצם אנחנו נותנים ללקוחות שלנו את היכולת לעבוד על הדאטה הזאת, זה יכול להיות כמו דאטה, באמת, כשמה. דיברתי פה עם אמיר לפני זה, ובאמת הם מגיעים, אני מניח, לפטה בייטים ולאלפי קילומטרים של נתונים שעוסקים על רכבים אוטונומיים. אז באמת, כאילו, יש כמות אסטרונומית של נתונים שאנחנו צריכים לאסוף ולעשות איזושהי אנליטיקה. ובסופו של דבר, אנחנו נותנים גם, אחרי שסיימנו לעשות את האנליטיקה, אנחנו נותנים את היכולת בעצם ליצור דוח מזה ולשלוח את המוצר יחד עם הדוח הזה. אז אני ככה אכנס יותר לעומק של ה-LRS. ברגע באמת שהלקוח מקבל את המוצר, הוא יכול באמת להיכנס לממשק שלו, לחבר את הקוד, והקוד שלנו אוטומטית עושה אנליזה על הקוד שלו, ואנחנו עוזרים לו לעשות מעטפת לקוד שלו, כך אנחנו באמת נוכל להריץ את הסימולציות שלו בצורה מאוד יעילה, אני רוצה להגיד. אנחנו עוזרים לו לקנפג את הסצנריות של הסימולציות שלו, כשאני אומר אנחנו זה בעצם המערכת שלנו. אנחנו עוזרים לו להריץ את הסימולציות האלה, אם שוב, עוד פעם אמרתי, בענן או לוקלית, לעשות את הנתונים האלה, ונותנים לו UI סטייל Python notebook, אם אתם מכירים, שהוא יוכל לשחק עם הדאטה הזה. ובסופו של דבר אנחנו נותנים לו את היכולת לג'נרט בצורה אוטומטית את הריפורט שהוא יצר,
כל פעם שעולה גרסה חדשה, ככה שבעצם עם כל גרסה, עם כל גרסה שאנחנו מתקדמים, אנחנו תמיד יכולים לחזור אחורה ולהסתכל, אוקיי, מה עם השינויים? האם אנחנו עומדים בדרישות של הלקוח? האם הריליס הזה בעצם הוא טוב מספיק או עדיין יש לנו מה לעשות? וכמובן גם זה יכול לחלק פר מחלקות וכל דוח כזה יכול להתחלק פר כל קומפוננט התוכנה בתוך הרובוט שלנו. זו דוגמה מאוד מאוד פשוטה שהרסתי ככה עכשיו ממש לפני הכנס. אנחנו מסמלצים פה מסה על קפיץ, שוב אמרתי זה נורא נורא פשוט, אבל זה כן ממחיש את מה שאנחנו נותנים בתור אנליטיקה של, יש פה שתי סימולציות בעצם, פעם אחת אנחנו מריצים 10 סימולציות על המסה הזאת בלי לעשות רנדומיזציה על הפרמטרים, ופעם השנייה אנחנו כן באמת עושים איזושהי רנדומיזציה על הקבוע קפיץ, ואנחנו יכולים לראות באמת את הגרף שהוא משתנה. שוב, זו מערכת מאוד מאוד פשוטה, אבל הפשטות שלה או הסיבוכיות שלה תלויה אך ורק בלקוח, אנחנו נותנים לו את הקוד המלא ובעצם לא מגבילים אותו בשום צורה. ובסוף הדבר הזה, באמת כל גרסה שתעלה, אתה תקבל את הדוח הזה בצורה חתומה, ככה שאתה לא יכול לערוך את הדוח הזה, וזה באמת הוא מסמך, הוא מסמך שמגיע יחד עם הגרסה הזאת. המוצא שלנו הולך לצאת לאוויר בינואר, אנחנו באמת נשמח שתכנסו לאתר או תשלחו לנו מייל ואנחנו נשלח לכם את כל האינפורמציה ואיך תוכלו להתחיל להשתמש בתהליך הזה. תודה רבה. אין לי שאלות, כן? כן. כמו שלך, אמנם אתה מראה את הקוד עם הגרף. נכון. עכשיו, איך אתה משווה את גרף לגרף? איך אני מסוים, איך אני משווה בין גרף לגרף? בוא נגיד, הרסת פעם אחת, הכל בסדר. עכשיו עשית איזשהו שינוי, אתה מריץ את זה עוד פעם, מקבל גרף אחר. אז כן, אתה יכול להריץ אותו בשתי גרפים שונים, אבל אתה יכול להוציא אותו מגרף. זה לא אוטומציה, אתה אומר ש... אין פה אוטומציה לזה. האוטומציה היא לאחר שבעצם יצרת את הדוח הזה, אז הדוח הזה מתחיל לרוץ אוטומטית על הנתונים החדשים של הסימולציה שאתה מריץ, אבל אני לא אומר שאוטומטית הוא... אנחנו לא מייצרים את הדוח, אתה מייצר את הדוח, אנחנו נותנים לך את הכלי בעצם לייצר את הדוח, ואחרי זה אנחנו בשמך בעצם מג'נרטים אותו כל פעם שאתה תעלה גרסה ואנחנו נריץ את הסימולציה. כן. אני רוצה לדבר לפני שנה. לא הבנתי. אני לא מבין איך מבין את השאלה. כאילו, אני רוצה לעשות אנליזה לפני שאני מעלה קריצה. אנליזה על מה? אז, קודם כל אין בגיל. לא, סתם, אתה באמת, אתה מעלה את, מה זה מעלה את הקריצה? אתה לא חייב להעלות אותה, זה עוד לפני העלאת הקריצה. זה השלב שבו אנחנו עושים בנייה, אנחנו מריצים את הטסטים, אנחנו מסיימים את הטסטים בזה שאנחנו בעצם מוצאים את הדוח, ומפה אנחנו בעצם מעבירים את השריט הלאה למה אתה רוצה לעשות, אתה יכול לעשות דיפלוי מפה, אתה יכול לא לעשות כלום, זה הכל שלך. כן. אתה יכול איזושהי דוגמה איך אתה, איזה פתרון מבחין את מספר הניסויים הפיזיים שאני צריך לעשות? כשאתה אומר פיזיים זה להרוול? כן. אז אני יודע לדוגמה שפעה עלינו, על חברה שלנו ואיך אנחנו בעצם הגענו למוצר הזה. אז אנחנו שוב פיתחנו את המוצר שהולך באמת להתחיל על ירח משהו בפעם הראשונה, ואיך אתה יכול לסמוך בעצם על חברה שבעולם לא התחילת שום דבר על שום מקום להגיע לירח. אז בעצם גם על זה, בזכות זה שאנחנו מריצים באמת אלפי סימולציות, על המון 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 אפשרויות, וככה בעצם אנחנו מצליחים להוכיח את האלגוריתם שלנו. כמובן שאנחנו עושים גם בדיקות על כדור הארץ אחרי זה בעזרת משהו שהוא יותר פיזי, אבל זה מאוד מאוד מוריד את כמות התקלות שיכולות לקרות, זה מאוד מאוד מוריד את כמות הבאגים המערכתיים שיכולים לקרות, כן? אם הקוד שלך ספציפי, אני מניח שאתה תבדוק אותו הרבה לפני שתשלח אותו למישהו. אבל אם אתה רוצה עכשיו לאסוף את כל הקומפוננטות קוד, ולרוב רובוט מורכב מהמון קומפוננטות ביחד, וסתם אני אתן לכם כדוגמה, אפילו את SpaceAL בראשית אחד, שבאמת האינטגרציה שם לקחה המון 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 זמן, בגלל שבאמת לא הייתה מערכת בדיקת תוכנה קודם כל, אז הם ישר התחילו להיכנס לכיוון החומרה, והתהליך הזה האיטרטיבי הוא נורא נורא איטי, כן? כל פעם שאתה רוצה לעשות דיפלוי לחומרה, בלי שאתה בעצם באת ועשית בדיקות, אתה לפעמים נופל על באגים שאתה אומר, לא חבל. סליחה, זה מטריד אותי.
במטלאב עושים הכל תהליך. במטלאב אתה באמת, אתה יכול לעשות תהליך כזה, הבעיה במטלאב שאתה יכול להריץ סימולציה 1, 2, 10, אתה לא יכול להריץ עכשיו 100 סימולציות במטלאב. זה קצת בעייתי, אם לא נותנים את התשתית הזאת, אתה חייב להריץ אותה על המחשב שלך, אתה לא יכול להתחיל להריץ בענן המון המון סימולציות. זה סימולציות נורא נורא כבדות, לרוב מטלאב גם לא יכול לסמלץ לך תמונות, מה שאנחנו כן יכולים לספק. אז מטלאב זה כלי מדהים, ואנחנו אגב עובדים הרבה עם מטלאב, אנחנו עובדים הרבה עם המון תוכנות, ואנחנו לא מגבילים לה, אבל בשום תוכנה, אנחנו באמת משתדלים לתמוך בכמה שיותר. זה מונה למה שאומרים מודל פרוגרמינג. יש לכם כמו, יש להם סימולינק שאני דרך קוביות יכול לבנות? אנחנו לא נותנים את היכולת של בנייה. זאת אומרת, את הבנייה, אני מניח שאתה בונה את הרובוט שלך בכלי הראוי לך והכי טוב. אנחנו מספקים לך חלק של הפייפליין הזה בעצם, של הדאב-אופס, שנותן לך את היכולת בצורה אוטומטית מהדיפוי שלך להוציא את כל מסלול הבדיקות שאתה מגדיר בראש ולהוציא אותו בסופו של דבר עם הדוח. אנחנו לא באים להחליף את סימולים בכלל, אנחנו לא מתחילים להם, זה לא המטרה. לפחות לבינתיים, כן? האחרונה הוא ש... כן. אני בונה עכשיו רובוט. כן. מה ה-best practice בתעשייה לצרו סימולטור? שאני אוכל בכלל לדבר על זה. וואו, זו שאלה נורא קשה, כי איזה רובוט, איזה תחום. שאלה נורא קשה, כי קשה לי גם לענות עליה. שוב, אנחנו לא מערכת שאנחנו נותנים לך סימולציה. אנחנו מתלוקחים את הסימולטור שלך, אנחנו נותנים לך את היכולת להריץ אותו במקביל המון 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 פעמים ולעשות אנליזה על הנתונים האלה. אנחנו לא באים שוב להחליף את לא את יוניטי, לא את אנרי, לא את בלנדר או כל סימולטור כזה או אחר, כן? אוקיי. תודה רבה.